שלום לכולם, כאן המהנדס אורן פורט מוידאו בדק בית נקודה קום. היום אני רוצה להסביר לכם איזשהו תרגיל פשוט של ריאקציות. אנחנו רואים שיש לנו כאן שני סמכים, סמך מה שנקרא סמך פרקי נייד וסמך פרקי נייח, ואנחנו רוצים למצוא בעצם את הריאקציות, את הגזירה ואת המומנטים. אז אני אתן לכם שנייה אחת לעצור ולהעתיק ואנחנו נמשיך. אוקיי. אז יש סרטון שאני מסביר בדיוק מה ההבדל בין סמך פרקי נייח לבין סמך פרקי נייד. אני לא רוצה להתמקד, תוכלו למצוא את הסרטון הזה ביוטיוב. מה שאני רוצה פשוט לעשות זה להתחיל ולמצוא את הריאקציות. אז בואו נראה. סמך פרקי A, אתם יודעים, סמך פרקי נייח, אתם יודעים שיש פה שתי ריאקציות, נקרא לזה AY ו-AX. סמך פרקי נייד B, יש בו ריאקציה אחת, שאני קורא לה BY. כלומר, אנחנו, המטרה שלנו כאן זה למצוא בסך הכל את הריאקציות, את התגובות AX, AY ו-BY. מה שאנחנו נעשה, אני ממליץ לכם לא לכתוב מתחת לתרגיל, ולא לכתוב את כל החישובים מתחת לתרגיל, כי אנחנו נצטרך את המקום הזה לגזירה ומומנטים. אגב, זה חלק מתהליך שבסופו של דבר אנחנו מתכננים את הקורה, ואנחנו אומרים איזו קורה בדיוק תהיה, מסוג פלדת, IPN, בגובה כזה וכזה וכו'. זה השלב הראשון בעצם מציאת ריאקציות. אז בואו נראה. אני מתחיל בסך הכל כוחות בכיוון X, אני כן כותב מתחת לתרגיל, אני יכול למחוק את זה, אתם רושמים את זה בצד. אז בואו נעשה את זה. סך הכל כוחות בכיוון X שווה ל-0. אנחנו יודעים שבניין זה גוף שהוא סטטי, הבניין לא זז בכיוון X, הוא לא זז בכיוון Y והוא גם לא מסתובב. ולכן אני מתחיל עם משוואת שיווי משקל ראשונה, סך הכל כוחות בכיוון X שווה ל-0. אנחנו רואים ש-AX... בסך הכל אין לי כאן כוחות בכיוון X חוץ מ-AX, ולכן אני יכול להגיד ש-AX הוא אוטומטי שווה ל-0. אם סך הכל כל הכוחות בכיוון X שווים ל-0, זה אומר שגם AX עצמו שווה ל-0. בואו נמשיך עם סך הכל כוחות בכיוון Y. אז אם אני עושה סך הכל כוחות בכיוון Y, איזה כוחות יש לי בעצם בכיוון ציר Y? אז יש לי כאן, כל הכוחות שעולים כלפי מעלה הם חיוביים, כל הכוחות שיורדים כלפי מטה הם שליליים. ולכן אני אומר ככה, AY עולה למעלה חיובי, ועוד BY עולה למעלה חיובי, פחות 2, כל זה שווה ל-0, אנחנו יודעים שהכוחות שהם כלפי מעלה הם חיוביים, זאת ההנחה החיובית שלנו. אנחנו יודעים גם כש-X בכיוון ימין הוא תמיד חיובי, זאת ההנחה שוב החיובית שלנו, ותכף נדבר גם על מומנטים שזה עם כיוון השעון, זאת ההנחה החיובית שלי. תכף נדבר על זה. אז מכאן אני יכול למצוא ש-AY ועוד BY שווה ל-2, ובזה סיימתי עם משוואת שיווי משקל שנייה עם סך הכל כוחות בכיוון Y. אנחנו נעבור עכשיו למומנטים, אתם יכולים לסיים להעתיק את זה. כשאני עובד על המומנטים, אני צריך לבחור איזשהו נקודת ציר. מה הכוונה נקודת ציר? אני יכול לבחור או את נקודת A או את נקודה B. מה הכוונה? נניח שאני בוחר את נקודת A. אני מסתכל על נקודה A כאילו היא איזשהו נקודת ציר של קרוסלה. אתם יכולים לראות כאן את הדוגמה. כלומר, אני מסתכל על נקודה A ואני אומר כביכול ש-A היא נקודה שבה נמצא הציר של הקרוסלה, הכל מסתובב, אני לא מתייחס כרגע לנקודה B, אלא אני חושב בדמיון שנקודת A זה בעצם הציר המרכזי של הקרוסלה. ולכן מה שאני צריך בעצם לעשות עכשיו, זה פשוט להסתכל איך הכוחות שנמצאים כאן, איך הם מסובבים את הקרוסלה, את אותה כנף הזאת של הקרוסלה, ביחס לאותה נקודת ציר שבחרתי, נקודה A. אז בואו נסתכל איך אני עושה את זה, את סך הכל כוחות, את סך הכל מומנטים. אני כמובן מוחק את זה כעת, מצאתי את ה-X'ים, אני יכול לכתוב על ה-AX 0, אני יכול תכף לכתוב מה A ומה B, AY ו-BY שנמצא, אבל אם אני עושה את סך הכל מומנטים סביב נקודה A שווה ל-0, שוב אני חוזר, סך הכל זה סיגמה, סך הכל מומנטים סביב נקודה A שווה ל-0,
שהכיוון החיובי שאני מניח, וזה בעצם הסכם חיובי בינינו, הכיוון החיובי הוא עם כיוון השעון, אז בעצם מה שאני עושה, שימו לב, אני AY ו-AX לא משפיעים, הם על הנקודה, הם, תחשבו שזה אנשים שדוחפים איזושהי קרוסלה, ואם יש לי קרוסלה ומישהו דוחף אותי, את זה בדיוק על הציר הוא לא מסובב, המטרה כאן לראות אם זה מסובב, אם יש מישהו שדוחף בדיוק את הציר בכיוון הזה, הוא לא מסובב, ולכן AY ו-AX לא משפיעים, עזבו את זה ש-AX הוא 0, אבל באופן כללי הם לא משפיעים. אבל אם יש מישהו שבעצם דוחף, כפי שאתם רואים פה את השתיים הזה, דוחף בנקודה הזאת, הוא יסובב את זה עם כיוון השעון. ומהו מומנט? מומנט הוא כוח כפול זרוע. כלומר, ככל שהאדם הזה דוחף, אתם מסכימים איתי, דוחף יותר במרחק יותר גדול, כך יהיה לו קל יותר לסובב. ולכן, אגב, תמונה שאני מאוד מאוד אוהב בנושא הזה, אתם יכולים להסתכל על הילד הזה ולהבין, אם הוא היה דוחף את זה, מסובב את זה קצת יותר רחוק, היה לו פשוט יותר קל. באותו דבר אנחנו יכולים להסתכל על הדבר הזה כאן. שוב, אני חוזר, מה בעצם משפיע על הנקודה הזאת? מה גורם לסיבוב? שימו לב. אז אותו שתיים, שני טון הזה, מסובב עם כיוון השעון. כלומר, אני יכול להסתכל על זה כפלוס, כי זה עם כיוון השעון. 2 כפול המרחק הזה, 3, כלומר 2 כפול 3. לאחר מכן אני מסתכל איזה עוד כוחות, שוב אני לא מתייחס כרגע ל-B כסמך, כי נקודת הציר שבחרתי היא A, באותה מידה יכולתי לבחור אגב את נקודה B ולעשות את אותו ציר כאן, ואתם רואים ה-BY או אותו כוח שנמצא כאן מסובב את הקרוסל על הכיוון הזה, לא עם כיוון השעון, אלא במקרה הזה זה נגד. מה המרחק שלו? כלומר, אם זה נגד כיוון השעון זה יהיה מינוס, כי הרי אמרנו שאם כיוון השעון זה פלוס, ולכן זה יהיה מינוס של BY, כפול כל המרחק הזה, זה 1 ועוד 3, זה 4, כל זה יהיה שווה ל-0, כי הרי אמרנו שאחד מבין שלושת משוואות שיווי משקל זה מומנטים, שסך הכל הבניין לא מסתובב, ולכן סך הכל המומנטים סביב הנקודה הזאת, שווים ל-0, מכאן אני יכול למצוא את BY, בואו נראה, זה יהיה בעצם 6 פחות 4 BY, כל זה שווה ל-0, 6 שווה ל-4 BY, מכאן אני יכול למצוא, העברתי את זה פשוט לצד השני, מכאן אני יכול במחשבון פשוט למצוא ש-BY בעצם שווה ל-6 חלקי 4, שזה בעצם יוצא לי 1.5. כלומר, אני אכתוב פה 1.5 BY, אתם יכולים בעצם להעתיק את זה כמובן, אז BY שווה ל-1.5, ואם אני מסתכל על זה, אני רוצה למצוא מה שווה AY, אתם רואים שבעצם אני מציב את BY כאן כ-1.5, נשאר לי ש-AY שווה בדיוק לחצי, AY שווה בדיוק 0.5. אז אני כעת רוצה למחוק את זה, תסיימו להעתיק, אוקיי, אני מוחק את זה. וכעת אפשר לכתוב ש-BY שווה ל-1.5 ו-AY שווה ל-0.5. למחוק את זה. ובכך סיימנו למצוא את הריאקציות. כאן בעצם סיימנו את החלק הראשון, שזה בעצם מציאת הריאקציות. ואנחנו נעבור למהלך כוחות הגזירה, ולאחר מכן למהלך המומנטים. בואו נראה. אז יש לנו כאן, בעצם אנחנו נתחיל עם הגזירה, יש כאלה מרצים שקוראים לזה V, יש כאלה שקוראים לזה Q, לא כל כך משנה, זה בא ביחידות של טון, למעלה פלוס, למטה מינוס, מהלך כוחות גזירה. שימו לב, אני מתחיל בקפיצה כאן, זה עולה ויורד, קפיצה למעלה של 0.5, יש לי קפיצה כאן, לאחר מכן אין לי שום שינוי ולכן זה רץ בצורה אחידה, ויש לי קפיצה למטה, הייתי בפלוס 0.5, מינוס של 2, הגעתי למינוס 1.5, כלומר תהיה לי קפיצה למטה 1.5, אני לא כותב את המינוס כי הוא כבר מתבטא פה, אני רץ ימינה עד הסוף, ופשוט יש לי קפיצה חזרה למעלה של 1.5, מינוס 1.5 ועוד 1.5, יוצא בדיוק 0. כלומר, מהלך כוחות הגזירה נסגר לי בדיוק
ניתן לכם את האפשרות להעתיק, אתם רואים שזה אזור שהוא חיובי, זה אזור שהוא שלילי. לפני שנעבור למהלך המומנטים, השלב מקדים זה מציאת השטחים של אותם מלבנים. חצי כפול 3, כלומר בסך הכל 1.5, חצי כפול 3 זה 1.5. המלבן הזה זה 1.5 כפול 1, כלומר גם כן 1.5. כלומר השטחים שלהם במקרה הזה שווים. אם אני ממשיך למהלך המומנטים, בואו נראה איך נצייר את זה. קודם כל אני מצייר איזשהו קו, כאן יש לי M מינוס פלוס. שימו לב, זה הפוך. למעלה מינוס זה ביחידות של טון כפול מטר, למטה יש לי פלוס, ומה שאנחנו נעשה בעצם עכשיו, בעצם אנחנו נמצא את אותו מהלך מומנטים. אז בואו נסתכל על הדבר הזה. יש לי כאן בעצם, אני מתחיל עם 1.5, 1.5 בפלוס. כלומר, השטח הזה הוא חיובי, אתם רואים את הפלוס, לכן זה ילך במומנטים לכיוון החיובי. מכיוון שזה מלבן, זה יהיה קו אלכסוני. כלומר, שימו לב, אני אוהב לקווקו את זה בצורה כזאת, אני אגיע בצורה כזאת. זה 1.5 ולכן זה יגיע לי כאן ל-1.5. אני חוזר, השטח הזה היה חיובי ולכן זה ילך לכיוון החיובי. מכיוון שזה מלבן, כאן זה יהיה אלכסוני, משולשי, איך שאתם קוראים לזה. בהמשך יש לי שטח מלבני ולכן גם פה זה יהיה משולשי או אלכסוני. השטח הבא הוא שלילי ולכן זה ילך מהאזור הזה, זה ילך לכיוון השלילי. כלומר, 1.5 בפלוס מינוס 1.5 זה יגיע לי בדיוק ל-0, זה קו אלכסוני, ובזה סיימתי את מהלך כוחות הגזירה, מהלך כוחות המומנטים, סיימתי את גזירה וגם את מהלך כוחות המומנטים. עד כאן בעצם סיימתי איתכם את התרגיל הזה. תוכלו להיכנס לאתר שלי ולראות המון המון תרגילים בנושאים של סמכים, ריאקציות, גזירה, מומנטים, וגם הנושאים הבאים אחריהם, מסבכים וכולי. הלינק שלי של האתר נמצא מתחתיי כאן בחלק של התיאור, שם אתם תוכלו שוב לצפות בתרגילים ולהצליח. עד כאן, נהניתי להעביר לכם את התרגיל, אני מקווה שנהניתם, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. להתראות.